לכבוד שבוע השפה העברית החלטנו לחנוך את פינתנו החדשה והחד פעמית, מדוע אנחנו עקשנים. אז מדוע אנחנו מתעקשים לומר שיש להתגונן מפני נפלים ושברי עירות ולא רק מפני רסיסים? ובכן, כמו כל דבר בצהל, גם כאן נחלק לשלושה חלקים. רסיס הוא חתיכה קטנה מעצם או חפץ כלשהו שנשבר והתרסק. שברי עירות הם חלקים מרקטה או טיל שיורטו. נפל הוא תחמושת או אמצעי לחימה כמו פצצה, רקטה או טיל שטרם התפוצצו ונשארו, ברוב המקרים, שלמים ועל הקרקע. הוא נקרא כך בגלל שהוא נפל, ומכאן המילה נפל. נפלים ושברי עירות עלולים להיות מאוד מאוד גדולים. הזמן שחולף עד ששברי העירות מגיעים לקרקע עלול להימשך כמה דקות. לכן, כדי להימנע מפגיעה, אנחנו מבקשים מכם להמתין 10 דקות במרחב המוגן. ועוד משהו. נפלים ושברי עירות עלולים להכיל שאריות חומר נפץ. הם מסכנים חיים. חשוב מאוד אם כן, כשנתקלים בנפל או בשבר עירות, להתרחק, להרחיק אחרים ולדווח מיד למוקד 100 של משטרת ישראל. בפעם הבאה, בעת קבלת התראה, ייכנסו למרחב המוגן ושהו שם 10 דקות, לא פחות. אל תיפלו בזה. זה באמת מציל חיים.